מה זה קל כל כך, היא מלא. כן, קלים. וואו, זה מה הוא שלם. ממש קלים. היא מלא. נייס. נייס. מה? What the fuck? מה זה היה? Это, парень, привет. אוקיי. Есть русский? Русский есть? What the fuck? Русский есть? אומייגאד. כן, רוסקי. אחי. לא בטוח בכלל שזה רוסית, כן? I can give K. I can give K. Dravy. You need K? No? Okay, bye bye. מי הוא מדבר? טוב, מסתבר שהולכים ל-A. לא יודעת מה הוא אמר. גם אני לא. You need AK, you need LK. לא, אל תסתכל, יש לו MVP. אני שנייה בא עוד פעם. יאללה, 4K. נייס, 4K. Ты тупой бум, Шляпа. давай их убивать. תשמע, כרגע הולך בסדר. נראה לי שאני הולך שוב לשורט. לא יודע, אתה FK? כן, לא FK. עם גלוק אני משרמת אותם, מסתכל. יש להם בוט, אין להם בוט. מה? איפה באו לי? מה, הוא בא לי מאחורה. רגע, מה? סטאקים! אחי, הוא הרג אותי. הטים הרג אותי. מה, יש לו גלובס! דוד, וואי. Что? תגיד, יש לו גלובס לפרפל. אחי, בסדר, אבל למה הוא הרג אותי? אני לא יודע למה הוא הרג אותך. מה השם שלו? תן לו קיק. לא, לא, יא מטומטם. Yes. אחי, הוא הרג אותי. בסדר. מה בסדר? לא יודע, זה רק איתך, זה באמת אנחנו שוברים אותם. I have knife. And перчатки. I don't תראה care. אותו. Yeah, I have knife. Shut the fuck up. I have knife. Yeah, you have knife. You have knife. Перчатки. Yeah. I have knife. I have... You are Knife. gay. אני חייב. Your mother suck my dick every day. Nah, your mom suck my dick every day, dude. Your mother suck my dick every day. Shut the fuck up, Russian kid. Чушка. Умри. Чушка. Юшка. This. יושקה. Plant the bomb. אחי, הוא אמר יהודים מקבלים סרטן, שמעת? מה? מה? איזה טמבל, מה? רגע, נדפק לי הסיס כאילו, מה? אחי, איך הוא ידע שאני יהודי? לא, הוא אמר ג'ו... מה הוא אמר? שיהודים יקבלו סרטן. איך הוא אמר את זה באנגלית? כאילו ג'וויש זה? כגוד סנסר, לא שמעת? אחי, נראה לי הוא איזה עוקב אחריך כזה. שיזוז, אחי, הוא בכוונה? זוז, הבאתי לו אשצ'ות, אחי. אחי, די כבר להיות מטומטמים, אנחנו עוד נפסיד את זה. תראה, אחי. לול. I can give you a K. You're a tease, dude. קרה! Drop me. איזה פאקינג אקים! אני אוריד לו אשצ'. אחי, הוא עושה טרול בכוונה, תסתכל. אחי, תראה מה הוא עושה, תראה. תסתכל, אחי, בכוונה. הוא רוצה אחי, שתבינו את ה-MVP. you should get life, dude.
עצות, אין לו עצות. Drop. אני אתן לו את שאני אקבל בן, לא? לא, לא משתקבל בן. לא על התחלת הראונד, אתה תקבל בן, אבל תכף. רגע, מה? אם אתה הורג מישהו ברגע שהראונד מתחיל, אז אתה מקבל בן. רגע, אז מה לעשות? תכף תביא לו, תכף, what the fuck, איזה טרולים. אחי, הוא מניאק, צריך להביא לו קיק, אחי. בוא, אני... Green. Drop me ruby. תן לו קיק. Drop. אחי, ואמא שלך, תן לו קיק. Drop. הורדת לו אין שוט! תדעו רב את הלא אין שוט! פאק, אחי, נשבע הפוט הזה יפי לאקים. פיסוס. what the fuck? Green. צריך להביא לו. Suck dick every day. לול. Green. Your mother do so cancer. Dravy. Your mother do so cancer. בן שרמוט! תשמע, אחי, הוא מטומטם על כל... אחי. Dravy, you piece of shit. תשמע, אחי, הוא מצחיק. Suck per duck. Suck my dick every day. מה הוא עושה לך? Suck my dick, suck my הוא dick. דופק לי בלוקים. יואו, Suck my dick. אני לא יכול לשחק. אחי, הוא מטומטם. אחי, הוא מטומטם. תגיד לי שאתה מצלם את זה. אני מצלם. תשמע, אחי, הוא מטומטם, אחי. what the fuck? אז חברים, תודה רבה שאתם וידאים, אם אהבתם טוב בלייק ובסאב ותחצו לפעמון שתתקן בכל דבר שקורה בערוץ. יאללה ביי.